שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק באורך המובנה, האורך המעוצב של מערכת מודל, ובסרגל הכלים הנוסף, השלישי, ובצורה יותר ממוקדת בסמל זה, צלמית זו, קישור לפעילויות או משאב בקורס זה. שימו לב, אנו יכולים לסמן חלק כלשהו מהתוכן ולהקליק על הסמל. תיפתח חלונית חדשה. בחלונית עלינו לבחור מתוך הפעילויות בקורס את הפעילות אליה אנו מעוניינים לקשר, נגיד מטלה ברוח הטקסונומיה. בשלב השני עדכנו את התיאור הקיים או עזינו תיאור קצר. שימו לב שלמעשה סימנו את המילה תגובות, והמילה תגובות הופכת להיות קישור עוד מעט למטלה ברוח טקסונומיה של בום, לפעילות בתוך הקורס עצמו. ניתן לשנות את הכותרת או פשוט להשאיר אותה כפי שהיא. בשלב האחרון עלינו לבחור האם הפעילות תיפתח בחלון חדש או באותו חלון, עם מסגרת, ללא מסגרת. אני משאיר את זה כפי שזה ובוחר בסיום. שימו לב כיצד המילה תגובות הפכה לקישור לפעילות. ניתן כמובן להפעיל את הכפתור ללא בחירה של טקסט קיים, תפעו פה נקודות 2, רווח קטן וקליק. שימו לב, אני בוחר פעילות וויקי, קורא לה תוצר, משהו טף, בוחר לפתוח אותה בחלון חדש, באותו חלון חדש, וסיום. שימו לב, נוספה המילים תוצר משותף עם קישור לפעילות עצמה. זה למעשה אפשרות לקשר תוכן כלשהו לפעילות בקורס הנוכחי. בברכה ובהצלחה.